יש עם, יש דבר שנקרא עם יהודי, יש אפילו כאלה שמנסים להתגייר להיות שכן לעם היהודי. עכשיו, בעם היהודי יש להם את התורה, שמאמינים שאלוהים נתן אותה לצורך העניין. שמה שאני ניסיתי להעביר במסר, זה התורה היא לא מאלוהים, התורה היא מהשטן. עכשיו, מה הכוונה? מה מהות הדבר? הרעיון הוא שהתורה היא בעצם המקום שבו אומרים לך, זה טוב זה רע, זה טוב זה רע, זה טוב זה רע, זה טוב זה רע, אם תעשה טוב יקרה לך טוב, אם תעשה רע יקרה לך רע. עכשיו, כל הקונספט הזה של התורה היהודית, וכל תורה אחרת, כי גם התורה היהודית זה רק משל ונמשל, כל הרעיון של תורה זה בעצם תפיסת מציאות שאומרת לך, יש דברים טובים ודברים רעים, אם תלך אחרי הטוב יקרה לך טוב, אם תלך אחרי רע יקרה לך רע. זה בעצם הרעיון של, של התורה. עכשיו, אנשים בדת היהודית חושבים שמי אמר את זה? אלוהים. אבל אני אומר, לא נכון. גם אם זה נראה לך מאוד חכם ומתוחכם, עם דילוגי אותיות ומה שזה לא יהיה, אולי זה מהשטן. למה? כי אם היית שואל את אלוהים האמיתי, מה הוא חושב, הוא אומר לך, תקשיב, כל מה שקורה זה ממני, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה לצורך העניין, אין טוב ורע. כאילו, מבחינתו של אלוהים זה לא באמת משנה מה אתה עושה, מה אכפת לו מה אתה עושה. אתה באמת חושב שאני אכפת לו מה אתה עושה? אכפת ששנים בני אדם לא יופי מוצא עשרת הדיברות, זה היה כאוס טוטלי בעולם. זה לא נכון, אבל זה לא נכון. הכאוס יהיה מצד שלך, מצד שלו לא אכפת לו שגם יהיה כאוס. מצד של אלוהים אכפת לו באמת מה יהיה. הרי הוא שולט בהכל, הוא יכול לברוא עוד עולם, נכון? אתה חושב, הוא באמת מבקש ממך לשמור לו על העולם? שיטת עבודה שלו, אבל... הוא אלוהים, נכון? כן. אלוהים לא צריך לבקש טובות ממך שתעזור לו. זה כמו נגיד שאתה לוקח ג'וקים, אתה אומר להם, תלכו בבקשה בנתיב מסוים. כאילו, אתה באמת צריך לבקש, כאילו, אתה לא יכול... כאילו, מה, באמת הוא צריך אותך, כאילו? אתה באמת חושב שהוא ברא את השמיים, את הארץ, את הכוכבים, הכל, והוא מבקש ממך, תעשה טובה, תעזור לי בסוף שבוע, משהו? בבקשה, אל תדליק תור, אם תדליק תור. הוא נותן לך בחירה, פשוט. אבל למה? מי צריך את זה? מי צריך את זה? בשביל מי? אני לא יודע, זה כבר צריך לדסקס על זה עם אנשים דתיים. אז אני מדסקס לך. זה מבחן לעולם הבא, לגבול הבא. אבל בשביל מי הוא צריך את כל זה? מה, הוא אלוהים בוחן אותך? למה הוא צריך לבחון אותך? מה, הוא לא יודע את התשובה של המבחן מלכתחילה? חוץ מזה, הוא גם כן עושה את המבחן. הרי מי מחליט אם תיקשה לו תצליח במבחן גם הוא? אתה, זה העניין, שלפי התורה... אבל מה יוצא לזה? אבל מה לאלוהים יוצא לזה? אבל מה לאלוהים יוצא מכל הסיפור הזה? מה זה נותן לו כל הסיפור הזה? אני לא יודע. זה מה השאלה שכולם נראה. אוקיי, אז התשובה שאני נתתי בהקשר הזה, שהתפיסה שאומרת שאתה צריך לעשות דווקא ככה ולא אחרת, היא מהשטן. עכשיו, מה המשמעות של הדבר? למה אני יושב ומסביר לך שהתורה של היהודים היא לא מאלוהים, היא מהשטן? למה? כי כל אחד בעולם יש לו את האלוהים שלו, וכל אחד בעולם יש לו את התורה שלו. זאת אומרת, גם בן אדם שנולד בג'ונגלים, גם הוא יש לו את התורה שלו. מה זה התורה? הדברים שהוא חושב שהוא חייב לעשות, ושאם הוא עשה אותם יהיה לטוב, ושאם הוא לא עשה אותם יהיה לא רע. יש כאילו איזה אלוהים כללי, שהוא השכל האנושי, שהוא הרצון, שהוא אומר, תקשיב, יש מצוות, יש עבירות, אם אתה תעשה ככה יהיה טוב, אם לא תעשה ככה לא יהיה לך גשם, ולא... מה שאני בעצם מנסה להסביר, שהתפיסה שאומרת שזה טוב וזה רע, היא מהשטן, היא לא מאלוהים. כי מהפרספקטיבה העמוקה יותר, אין הבדל בין טוב לרע. אבל שמעתי לך גם בווידאו אחר שאתה כן מאמין באלוהים. אתה לא הבנת מה עניתי לך כנראה. למה? אתה הבנת מה אמרתי עכשיו? מה זה אלוהים כאילו? לא, איזה קשור, מה עכשיו קשור מאמין לאלוהים? אמרתי לך משהו אחר. לא, כי כמו שאתה אמרת, זה נשמע, זה נשמע כאילו אתה קצת כזה לא מאמין באלוהים כל כך פשוט. אבל זה לא נכון, זה שזה נשמע, הרבה דברים נשמעים. זה שאמרתי שאת נגיד שעכשיו אני עומד ואני אומר, אתה יודע מי נתן את התורה לעם ישראל? השטן. זה אומר שלא מאמין באלוהים? מה זה קשור בכלל? אני מאמין בו, אבל אני אומר לך שהוא לא נתן את התורה. זה לא סותר אחד את השני. זה סותר? אם אני אומר לך שאת התורה נתן השטן, זה אומר שאני לא מאמין באלוהים? לא, מאמין בו, אבל אומר, לא מאמין בתורה. מה, חייב למי שהוא נתן את התורה? אפילו ברמה הלוגית אין סתירה בין הדברים. עכשיו, מה שאני אומר זה משהו אחר. אני אומר שכל הסיפור של המתן תורה הזה, גם הוא רק אגדה. הוא אגדה שמדברת על כל אחד ואחד. כל אחד ואחד יש בתוכו את עם ישראל, שאומר, אלוהים התגלה אליי ואמר לי שאני צריך להשיג זה וזה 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 וזה, כסף ובית ואישה וילדים וזה, ואם אני אשיג את זה לי טוב, ואם לא יהיה לי רע וסיפורים. כל אחד יש לו את האלוהים שלו, זה לא שונה.
מה אני מסביר לך? שהאלוהים הזה הוא לא באמת אלוהים, זה רק שטן שמנסה לתעתע אותך, לעבוד עליך שאתה צריך לעשות ככה ולא ככה. אבל אלוהים האמיתי, הוא לא אכפת למה אתה עושה, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, הוא מקבל אותך איך שאתה, אם או בלי, זה אין אצלו הבדל בין ישלן. אבל הוא כן שופט לך על פי משהו? הוא לא שופט אותך על פי כלום, הוא לא שופט אותך. אין איזשהו שכר לפי דעתך? על מה שאתם עושים? אין דבר כזה שכר בעונש? תלוי את מי שואלים. אם שואלים אותך, יש. אם שואלים אותו, אין. לא, אבל יש איזה שהיא אמת. כאילו, מה זאת אומרת, תלוי את מי שואלים? אתה, אם עכשיו יתנו לך, אם יקרה לך משהו, רע, אם יקרה לך משהו, יש לך טוב ורע? אוקיי, אז שייך, שכר עבונש, אבל מצידו של אלוהים, אכפת לו מה קורה לך? יש שתי פרספקטיבות, מהצד שלך, זה משנה לך אם יורד אליך גשם או שיש שמש. ומהצד של המציאות, אכפת לה אם יורד אליך גשם או שיש עליך שמש? אוקיי. כדור הארץ, מעניין אותו אם יורד, כדור הארץ לפני שהוא מוריד גשם, הוא בודק אם אתה ברחוב או לא, הוא אומר, בוא נבדוק. לא. כמה אנשים יש לוחות, שלא ירד עליו גשם. רוצה לראות גשם, מוריד גשם, רוצה לעשות רעידת אדמה, עושה רעידת אדמה, זה לא, אין פה, אתה שבא איזה מטאור ונתקע בכדור הארץ, משמיד אותו, הוא לא בודק, הוא לא מתעץ קודם עם מישהו. נכון, אבל יכול להיות... אז להחליט. אבל יכול להיות שהוא נותן את השכר והעונש, על פי הפרספקטיבה של הטוב ורע שלי. אתה נותן לעצמך את השכר והעונש, זה כל הקטע. אתה נותן לעצמך את השכר והעונש. אם אתה רוצה את מה שאלוהים עושה, יש לך שכר, אם אתה לא רוצה, יש לך עונש. איזה שכר תקבל אם תאמין באלוהים? שלא יהיה לך רע. מה זה אומר? כל לטובה. לא לטובה. אין לטובה. לטובה זה מי שחושב שזה לטובה זה גם עונש. לא, לא, לטובה זה עונש. מי שחושב שהכל לטובה הוא קיבל עונש. איפה עונש? הוא אף פעם לא מרוצה מה שקורה לו. הוא חושב שזה לטובה. יצא מזה משהו טוב, אבל זה לא טוב. יש מישהו שמרביצים לו, אומרים לו, לא, זה לטובה, לטובה. מה זה לטובה? כאילו מה שקורה עכשיו זה לא טוב, אבל זה לטובה. מי שחושב שזה לטובה, זה העונש שלו. הוא כופר באלוהים. כי מי שמאמין באלוהים, אומר, לא, זה לא לטובה, זה עצמו טוב. ואם עוד יותר חכם, הוא אומר, אין בכלל הבדל בין טוב לרע. כי אלוהים מה שייך אצלו טוב ורע. אבל הוא מחוץ לחוקי הטוב והרע. אז יש סיבה שהוא עושה את הדברים שהוא עושה? כאילו, זה שאלה אחרת. למה הוא עושה, ואם יש טוב ורע, יש סיבה. גם זה לא ברור מה הסיבה. אם יש טוב ורע, דווקא זה יותר הגיוני. למה? למה זה הגיוני? ולמה הוא עושה ככה ולא? בגלל שאם בוא נגיד בעולם שיש בו טוב ורע, אז בוא נגיד, זה פשוט, יש טוב ורע, כאילו ברור מה טוב ומה רע. ומי מחליט מה טוב ומה רע? למה בעולם שיש טוב ורע? לא, אבל מי מחליט את זה? מישהו בסוף צריך להחליט, אלוהים נגיד. כן. ולפי מה הוא מחליט שזה טוב וזה רע? לפי תפיסה של מהאנוש אולי. מה? בגלל שהוא רוצה להטיב עם האמור לפגוע בילד, לכן הטוב והרע שהוא יחליט זה יהיה לפי בני האנוש. ולפי מה בני האנוש מחליטים? ולפי מה בני האנוש מחליטים? לפי התפיסה שלו אם נתן להם. כן. ולפי מה הם נתן להם את התפיסה הזאת שהם יחליטו שזה טוב וזה רע? זה יצא בתרנגולת כזה. יפה, אז גם אין תשובה, נכון? אז בסוף אין תשובה למה הוא החליט ככה ולא ככה. בכל מקרה אתה בלי תשובה בסוף. אוקיי. אבל מה שאני מדבר איתו על אלוהים, שזה אולי נשאר מצחיק, אבל זה כל אחד בראש שלו, יש לו זה טוב וזה רע. למה זה טוב וזה רע? לך שלושה צדים אחורה, אתה לא יודע. זה גם כן, זה אותו סיפור, זה כל בני האדם מתוסבכים בקטע הזה של האלוהים, של הטוב והרע, זה כולם עושים את אותו סיפור. כל דבר שאתה חושב, מי האלוהים שלך לצורך העניין? הרצון שלך. תראה, בסופו של דבר, אלוהים לא יכול לעשות לך לא טוב ולא רע. אתה יודעת את זה? יש רק מישהו אחד בעולם שיכול לעשות לטוב ורע, זה הרצון שלך. אלוהים, לא משנה מה הוא יעשה לך, אם אתה תרצה את זה, זה טוב, אם אתה לא תרצה את זה, זה רע. אתה מבין את זה? כן. זאת אומרת, אלוהים אין לו שום יכולת להשפיע עליך, לא לטוב ולא לרע. רק לרצון. עכשיו, אם אתה לא תעשה את מה שאתה רוצה, יהיה לך רע. אם תעשה את מה שאתה רוצה, יהיה לך טוב. זה בכלל תלוי ברצון, זה בכלל לא קשור ל... אלוהים. אה? לא קשור לאלוהים, תביא ברצון, אם יש לך רצון, אם אתה מתאמץ שיהיה את מה שאתה רוצה, טוב לך, אתה מזלזל ברצון, אומר לא, לא אכפת לי שאני רוצה, רע לך. לא. זה אין הבדל בין רע וטוב. אין הבדל, אין דגל, בין רע וטוב. בעיני מי? בין רע ובין טוב. בעיני מי אין הבדל? שורים אין הבדל עוד פעם, תלוי מאיפה אתה מסתכל על זה.
יש בן אדם שמצד שלו יש הבדל בין טוב לרע. יש בן אדם שטוב לו. אותו דבר, אותה סיטואציה. נכון, נכון. אותו מציאות. כשעצמו הוא לא טוב ולא רע. הדבר כשעצמו הוא לא טוב ולא רע. אותו סיטואציה, בן אדם אחד יכול להיות טוב ושני רע. אותו דבר. אפילו אותו בן אדם, מאותו דבר, ביום אחד הוא מרגיש שזה טוב, ביום אחד הוא מרגיש שזה רע. אותה סיטואציה, הוא להרגיש לאן אותו. עכשיו אני רוצה להסביר משהו. בעיקרון, לפעמים, כשאתה רוצה להסביר למישהו משהו, אז אתה לא מסביר לו את זה בצורה ישירה, אתה מסביר לו את זה בצורה עקיפה דרך משל ונמשל. עכשיו, אם אני אבוא למישהו ואגיד לו, תקשיב, אתה משוגע שאתה לא מבין למה זה טוב וזה רע בלי לדעת, אז הוא יגיד, למה אתה אומר ככה? לא יהיה לו ברור. אז מה אני עושה? לוקחי מישהו אחר, שיותר קל להבין את זה עליו, ואז אומרים את זה עליו, ואז הוא משליך את זה על עצמו. זאת אומרת, נכון, אתה רואה את הדתי ההוא? תראה איך הוא מאמין לאלוהים והוא לא יודע למה. הוא משוגע, נכון, הוא באמת לא יודע למה, הוא מאמין לאלוהים. ואז אומרים, רגע, ואתה? אתה יודע למה? גם אתה לא יודע למה. אז מה אתה צוחק על הדתי ההוא שם? זה כאילו זה סוג של משל ונמשל. כל הסיפור, כל ההתייחסות לדת, כל בן אדם יש בתוכו דת. הסולם הערכים שלך, אסור שיקרה ככה וככה. מי אמר שאסור? או אני חייב שיקרה ככה וככה, מי החליט? שלך, הדת שבתוכך היא הרבה יותר קשוחה מאלוהים. כאילו, יש שכר ועונש מאוד קשוח בעולם הזה, אם אתה עושה את מה, אם יש לך את מה שאתה רוצה טוב לך, אם אין לך רע לך. באותו רגע אפילו, זה לא, אין צ'קים דחויים, אין כלום. כאילו, זה לא, אתה לא יכול לצבור חובות. זאת אומרת, אתה, כאילו, בכל רגע בודקים כמה יש לך את מה שאתה רוצה, טוב לך, כמה לך את מה שאתה רוצה. אתה יכול לצבור חובות. אתה גם צובר את החובות. אבל אז נראה לי שאתה... כן, אבל אתה לא באמת מצליח לצבור, כי נראה לך מי שהתחקת. מה זה? כן, אבל לא... כל הדברים הרים שהרגשת... מסכים. אתה יכול לנסות לברוח, כן, אתה יכול לברוח, אבל אתה לא יכול להסתתר. אתה יכול לרוץ, אתה לא יכול לברוח. טוב, הבנו את הפרשיית הזה עכשיו. כן? בשתי צורות, נגיד בן אדם רוצה לא למות, נגיד. אז כן, אלוהים, אז אלוהים יכול לאפשר לו להמשיך את החיים שלו, נכון? בן אדם שלא רוצה למות, ואלוהים ימית אותו, אז אלוהים כן עושה לא רע. נכון, אבל נכון. אבל בסופו של דבר, מי עשה לא רע? זה שהוא מת או זה שהוא לא רצה, זה שהוא מת? מי בסוף צריך להחליט אם טוב לו או רע, לא? איפה בסוף הנקודה המכריעה? אלוהים רק יכול לעבוד אצלך, יכול כאילו לעזור לך קצת, אתה יודע, קצת לנסות לעזור, קצת לשים הכל בגלגלים. בסופו של דבר, מי שבסוף יחליט אם יהיה לך טוב או רע, זה הרצון, זה בכלל לא קשור באלוהים. אבל אנחנו מדברים על אלוהים, אבל על מה אני מתווכח איתו עכשיו? בכלל על משהו אחר, על המציאות. הוא אומר שהמציאות יכולה לעשות לו טוב או רע. ואני אומר לו, זה לא המציאות, זה הרצון. אבל אם הרצון שלי יחילה? אז אל תרצה את זה. אז אל תרצה את זה. בסופו של דבר, אני מדבר איתו, בסופו של דבר, מי? אני יודע שקשה לך לתפוס את זה, כי זה את כל החרות מגלגל עליך, אני יודע, זה לא נעים. מה, אתה אחרי בסוף? כלומר, כל הטוב והרע בחיים תלוי רק בך. לא, אלוהים שם אותי בבית הכלא, אומר, יהיה לך טוב, תרגיש טוב. כאילו חונק אותי, אומר לי... לא, מי חונק אותך? אתה חונק את עצמך, אתה לא מבין עוד פעם, תקשיב, עוד פעם. אלוהים יכול לעשות מה שהוא רוצה, אלוהים, המציאות, יכול לעשות מה שהוא רוצה, רק פה נגיד אלוהים, זה לא במובן של מה שהכי חשוב לך, אלא במובן של הכוח שמניע את המציאות. אלוהים יכול לעשות מה שהוא רוצה, אבל בסוף, אם יהיה לך טוב או רע, בסוף, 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 יש מחויב אחד. אם אתה רוצה את זה, זה טוב, אם אתה לא רוצה את זה, זה רע, ואין בלתו. ולא משנה מה אלוהים יעלה לשם, ירד לארץ. אם אתה רוצה את זה, זה טוב, אם אתה לא רוצה את זה, זה רע. זה אמת או לא אמת? האם זה אמת המשפט הזה? אלא אם כן, אלוהים הוא גם מחליט מה תרצה. לא, אבל אפילו לפני זה, אבל אם מכריחים אותי לרצות משהו, זה כבר לא רע. מה? זה בעצמו כבר רע. אם מכריחים אותך מה? מה אתה אומר לי? אתה אומר לי, כל דבר שיעשו לך, כן תרצה אותו. אבל אלוהים מכריח אותי לא לרצות. אלוהים... אני כן רוצה. שנייה, לא הבנתי. מי שולט ברצון שלך? מישהו אחר? לא, אבל אלוהים מכריח אותי לא לרצות. איך הוא מכריח אותך לא לרצות? שאני רוצה משהו קורה לי. הוא מכריח אותך מה לרצות? המציאות מכריחה אותך מה לרצות? דוגמה, יש לי רצון לחיות, כן? כן. יש לך אבל בחירה על הרצון הזה, אתה יכול לבחור או לא רוצה. אבל
אתה יכול לבחור, לא רוצה, נכון? אם אני רוצה. אתה, יש לך בחירה גם לסבול, אתה גם יכול להגיד, אני רוצה לסבול. למה שלא לאפשר לי? מה? למה שהוא לא יאפשר לי את זה? לא הבנתי מה אתה אומר. למה שהוא לא יאפשר לי את זה? עוד פעם, תקשיב. עוד פעם, יש ספר, קוראים לו תורה, תנ"ך. אתה פותח את התנ"ך, כתוב ככה. אם תתלך אחרי מצוות אלוהים, יהיה לך טוב. נכון. איזה טוב יהיה לך? בתנ"ך מה כתוב? איזה טוב יהיה לך? יש מי גשם. לא, תקבל גשם בחורף, בקיץ יצא, כל מה שדברים. עכשיו, מה קרה? ראו שהטכנולוגיה מתפתחת, ולא צריך שבחורף ירד גשם, אפשר לשמור את המים. אפשר להביא מים מפה, משם. אז אמרו, רגע, בוא, איך נאיים על הבן אדם? מה נגיד להם? לא תשמור מצוות, לא ירד גשם בחורף? אז אמרו, בוא נגיד לו, תקשיב, בעולם הבא הוא יתנקם בך. כאילו, הוא צריכים, כי פה אי אפשר, כאילו, אם ניקח את התורה כפשוטה, אז בעצם אתה אומר, אין בעיה, מה אלוהים אמר? שאם אני לא עושה מצוות, אז הוא ייתן לי מחלות, ולא ייתן לי גשם, ושהבהמות שלי ימותו. בסדר, אני אתמודד עם זה. כאילו, בסדר, זה כל הסיפור, בסדר, יש חיסונים, יש זה, פתרנו את הבעיה. אז איך אפשר להמשיך לשלוט בבן אדם? אמרו לו, לא, בעולם הבא אתה תקעת, ושמעת, אתה יודע מה יהיה בעולם הבא. בעולם הבא יש מפלצות ושדים, כאילו, לוקחים את הפחדים שלך, אמרו לך, זה בעולם הבא, זה יקרה לך. עכשיו, אבל. אם אתה נכנס, עכשיו, אבל מה המכנה המשותף של שני הדברים האלה? המכנה המשותף הוא שהשכר והעונש הוא חיצוני לך. בעולם הבא עושים ככה, בגיהנום קורה ככה. אבל אם אתה מבין שהטוב הרע בתוכך, טוב זה כשאתה רוצה, רע זה כשאתה לא רוצה. אם אתה מבין את זה, שהטוב הרע בתוכך, אז ממילא, ואתה לומד פה, אתה לומד איך להפוך רע לטוב וטוב לרע, אז אף אחד לא יכול לאיים עליך. אם אתה פה לומד איך אתה יכול להפוך רע לטוב, לדוגמה, רע פירושו שאתה מתייחס למחויב, לאפשרי כמחויב. אם אתה לומד טכניקה איך להפוך את המחויב לאפשרי, אז שום אחד בו, אף אחד בעולם לא יכול לעשות לך רע. איך אפשר לעשות לך רע? אתה יכול לרצות את זה בשנייה. ואז זה כבר לא... כי כל מה שאני מנסה לעשות פה, זה למשוך אותך, פה בהקשר הזה לפחות, זה למשוך אותך למהות של הדבר. מהות הטוב והרע היא לא מה קורית מחוץ עליך, אלא היא מה קורית בינך לבין הרצון שלך לבין המציאות. זה הטוב והרע, שם זה נמצא. אתה רוצה את מה שקורה זה טוב, אתה לא רוצה את זה, זה רע. עכשיו, אם אתה מבין את זה, אם תבין את זה, ואז בעצם מה יישאר? לפצח, איך בעצם שולטים במנגנון הפנימי. אבל ברגע שתגיע לשליטה במנגנון הפנימי, אף אחד בעולם לא יכול לאיים עליך. כן, כי אתה רע יכול להפוך לטוב וזהו. נכון. ובנוסף לכל זה, גם אף אחד לא יכול להגיד לך, אחרי שתמות יהיה לך גיהנום. כי אתה יודע שכבר פה זה גיהנום. כאילו, מה יכול להיות גרוע בגיהנום יותר מפה? בסופו של דבר. מה, שלא יהיה מה שאתה רוצה? גם פה אין מה שאתה רוצה. מה יכול להיות בגיהנום יותר גרוע מפה? שמה? שיקרה משהו שאתה... כאילו, שישרפו אותך באש. אבל מה המהות של זה? שיהיה משהו שאתה לא רוצה. ופה, מה שאתה קורא אתה רוצה? גם אתה לא רוצה. רבי נחמן אמר פעם, העולם מאמינים שיש גיהנום, הוא אומר ככה, העולם מאמינים שיש גיהנום ועולם הבא, וגן עדן. הוא אומר, גיהנום לא צריך להאמין שיש, כי פה זה גיהנום. הוא אומר ככה, אנחנו מאמינים שיש עולם הבא. אבל גיהנום, אנחנו לא מאמינים שיש גיהנום. אתה צריך הוכחה שיש גיהנום? תראה מה קורה בחוץ. תראה איך אנשים רצים, מפחדים, מבועלים, כאילו מלחמה, בלי מלחמה. והם קמים בבוקר ומפחדים שהוא לא רוצה למות, והוא מפחד שיקרה לו, והוא בסוף ימות בכל מקרה. הוא לחוץ, הוא בחרדה, אולי לא יאהבו אותי, כל הסיפורים האלה. מה זה? זה גן עדן זה? איזה חיים אלה? והוא גם לא יודע למה הוא חי, והוא מפחד למות, בלי לדעת למה הוא חי בכלל, והוא מתאמץ לחיות, והוא בסוף ימות בכל מקרה. זה סיפור שלם. זה נקרא גיהנום. אבל אין רמות סבל. פחד ממוות או פחד... יש רמות סבל. יש רמות סבל. פינוק מסוים ש... יש רמות סבל. תענה לי אתה, יש רמות סבל. כן, בדי שיש. כן. הפחד מהמוות והפחד... אבל כל רמת סבל אתה מתרגל אליה, אין רמות סבל. כל סבל שיש לך אחרי זמן מסוים אתה מתרגל אליו והופך להיות סבל נמוך. אך בינם נכה. אחרי כמה חודשים וזה הוא כבר מתרגל.
אבל יכולים לעשות לו עוד... אבל יש בסדר, אז הוא מתרגל עוד פעם. ויש טוב, גם הטוב אתה מתרגל אליו אחר כך. אז עוד פעם. ואם יהיה לך יותר מדי רע, גם אי אפשר לעשות לך רע בלי לעשות לך טוב, גם את זה אתה שורר. אי אפשר לתת לך עונש יותר גדול בלי שלפני כן היה לך טוב. אתה לא יכול לסבול יותר מה שנהנית. אתה לא יכול לסבול יותר ממה שנהנית. כי אם נגיד יזרקו אותך לגיהנום וכל יום יהיה לך רע, אתה כבר תשכח שיש דבר כזה טוב, אז לא יהיה לך רע. זאת אומרת, מדי פעם צריכים לעשות לך טוב, אבל צריך שגם יהיה מספיק טוב כדי שיהיה לך מספיק רע בהפך שלו. אז אתה בכל מקרה בסוף מתקזז אחד על השני. יש, מבין? עכשיו, בואו נחזור עוד פעם. הנושא הוא כזה. יש את הסיפור, יש את האגדות על השטן, כל הסיפורים. עכשיו, כל פעם שאתה שומע סיפור על השטן, או על אלוהים, או על האלים היוונים, או כל אלה, אתה צריך לחפש, הסיפור הזה מדובר עליך. על מי אתה חושב שסיפרו את הסיפור? עליך. עכשיו, אז למה סיפרו סיפור על אלילים יוונים? למה לא סיפרו עליך? כי אם מסבירים לך את זה עליך, אתה לא מבין. אז סיפרו לך את זה על כל מיני אגדות, אבל אתה מהאגדות על אמור ללמוד לעצמך. כי בסופו של דבר, כל האגדות שבעולם, זה הסיפור שלך. אוקיי. איפה מרכז היקום? בן אדם? אתה, לא בן אדם, אתה מרכז היקום. שאתה נמצא בו, איפה המרכז? אתה המרכז. מבחינתי, כאילו. מבחינתך. אוקיי. וכל הסיפורים שיש בעולם, על מי מסופרו? עליך. כל הסיפורים על בני ישראל במצרים, מתן תורה והתנ"ך והאגדות וזה, נגיד אפילו נגיד שאתה שומע חדשות, על מי אתה חושב שזה מסופר? שאתה שומע שזה אמר ככה וזה אמר ככה וזה, על מי אתה חושב שהם מדברים? עליך מדברים, מה אתה לא רואה שזה כל מדובר עליך? לא, זה לא מסך להבין, שומע חדשות. מה לצחק? נסה, יפה, שנייה, חצי שנייה. כשאנחנו ישבנו פה, לא יודע אם אתה היית פה באותו יום, אולי היית, שדיברנו על מבצע עמוד ענן, נכון? שהייתי. היית? והראיתי לך שכל הסיפור של עמוד ענן, והחמאס, והרקטות, וכל הסיפורים, זה הכל בתוכך. יש בתוכך את החמאס, ואת הרקטות, ואת ההסכם שלום, ואת ראש הממשלה, ואת... כולם בתוכך. עכשיו, כשאתה פותח חדשות ואומרים, העלו את מחירי המים, נגיד. מה זה אומר על את מחירי המים? צריך לבדוק איפה בתוכך. יש לך את הקשיים שלך, איפה יש את המים בתוכך, איפה יש את הפוליטיקאים בתוכך, איפה יש את השחיתויות בתוכך, הכל נמצא בתוכך. כל זה אנלוגיות, כאילו אתה אומר לו. כן, יפה אמרת. עכשיו, איך מביאים בן אדם למצב שהוא יתחיל להתענן במה שקורה בחדשות? לכאורה, מה אכפת לך מה קורה בחדשות, אבל זה לא רלוונטי אליך. אבל אם פתאום תתחיל להבין שכל מה שקורה בעולם זה בכלל מדבר עליך, אז לא יהיה דבר שלא מעניין אותך, כי כל מה שקורה בעולם, אתה הולך ברחוב, אתה שומע שני אנשים מדברים על מישהו, למה עשית ככה? זה בכלל שני אנשים בתוכך שרבים על איזה משהו. אתה רק צריך להקשיב מה הם אומרים, כי זה בתוכך שני אנשים שיצאו החוצה מתוכך, פתאום מדברים על משהו. עכשיו, ואז פתאום זה מתחיל לעניין אותך, רגע, מה קורה פה? מה הוא אמר? פתאום מתחיל רכילויות, דברים מעניין, למה? כי זה הכל מדברים עליך. אני מייצג אצלי משהו. יפה. עכשיו, איך בן אדם מגיע למצב... כשהוא פותח כל ערוץ בטלוויזיה, או כל פרסומת, או כל מה שהוא רואה, הוא מבין איפה זה בתוכו. אני אגיד לזה, אני אגיד דוגמה, פתאום מתקלקל שעון. גם שעון מתקלקל. איך אתה מגיע למצב שאתה מבין שהשעון שהתקלקל זה בכלל משהו בתוכך שהתקלקל, בתוכך יש את מחוגי השעון, בתוכך יש את הבטריה, בתוכך יש את המנש, כל זה, ומאותו סיבה שקרה שם זה קרה אצלך, כל זה אצלך. איך אתה מגיע לזה? על ידי מה שלומדים פה, שאתה לוקח צורה, ומסתכל על המהות שלה, ובמהות שלה, ואם תיקח את כל הצורות בעולם, במהות זה אותו מהות. תבינו, כי זה תהליכים שבעצם מפשיטים את הדברים מהצורה ומגיעים למהות. אתה כאילו לוקח צורה של סיפור על אלוהים והשטן, ואתה מסתכל על המהות שלה, ואתה אומר, רגע, אם זה המהות שלה, אז זה גם רלוונטי אליי, כי זה אותו מהות בסוף. עכשיו, ככל שאתה עושה את זה יותר פעמים, אתה מגיע למצב שכל דבר שקורה בעולם, אתה ישר רואה אותו בצורה אבסטרקטית מופשטת, ואז אתה מבין שהוא מדובר עליך. עכשיו, רבי נחמן אומר... רוצה שנייה, אני רוצה עוד אולי לחדד את זה. לא, תמתין, גם עוד תמתין. רבי נחמן אמר ככה, אז אמרתי, הנה באתי במגילת ספר, כתוב עליי, לעשות רצונך אלוהי חפצתי. רבי נחמן אמר ככה, כשבן אדם פותח ספר,
ובכל מקום שהוא פותח בספר הוא רואה שזה מדבר עליו, זה סימן שהוא רוצה לעשות את רצון האלוהים. אם אתה פותח ספר ואת אומר, מה זה קשור אליו בכלל? מה זה נותן לי? אתה עוד לא הבנת, עוד לא הבנת בכלל מה קורה פה בעולם, בביזנס. כל ספר שאתה פותח בכל מקום שהוא, זה תמיד מדבר עליך. אם אתה היית מבין מה כתוב שם, היית מבין שזה מדבר בדיוק על מה שקורה לך כאן ועכשיו. כל ספר, בכל הקשר, בכל אירוע, מדבר על מה שקורה לך עכשיו. לדוגמה, נגיד שיש לך התלבטות אם לעשות משהו, אתה יכול מכל דבר לראות את התשובה. כי זה הכל מדבר עליך. אבל יש מקרים שהרבה יותר קל לקשר, מקרים שהדרך הרבה יותר ארוכה. אמת, לא, לא יותר ארוכה. לך כרגע יותר ארוכה. לך כרגע. אבל אם היה לך יותר שכל, אז אתה בשנייה רואה רגע, רואה את הדברים בצורה מופשטת, אז היית רואה שזה בכלל... מה אתה רצית קודם להגיד? הוא רוצה טוב, לא רוצה רע. נכון, ואני בוחר ביניהם. בוחר ביניהם? אני בוחר אם אני רוצה, אם אני לא רוצה. אם אני רוצה זה טוב, אני לא רוצה זה רע. הבוחר זה סיפור אחר. אני לא בוחר אם אני רוצה את זה. אם אתה רוצה זה טוב, אם אתה לא רוצה את זה, זה רע. זה נכון. אני יכול לבחור אם אני לרצות את זה או לא לרצות את זה. ברמת העיקרון, כן. אבל מצד שני, זה בכלל לא בחירה. אני רוצה לבחור שלא רוצה זה. רגע, את הצד הראשון כבר הבנת? הצד הראשון? מאיזה צד הראשון? שאם אתה יכול לבחור אם זה טוב או רע, אתה באמת הבנת את זה? מבין את זה, כן. יפה, אם היית מבין את זה, לא היית שואל את הצד השני. מאיפה זה מה נשאר? כי את הצד הראשון עוד פספסת. לא, אבל אתה לא יודע מה נשאר. אמרת צד שני, נכון? צד שני? תשאל את הצד השני. מה אכפת לך, תן לי לשאול. טוב, בסוף זה יהיה כלול בצד הראשון, אבל תשאל את השאלה. תלוי מי אני, תתאור. נו. כשאני רוצה משהו, טוב לי עם זה, שאני לא רוצה את המציאות. רע לי עם זה, אבל אני רוצה לא לרצות את המציאות שיהיה לי טוב, אני לא רוצה. ואני רוצה, וכשאני רוצה, אני רוצה שיהיה לי רע. ואין לי את הזכות בחירה הזאת. אין לך את הזכות בחירה הזאת? לרצות משהו ולרצות. רגע, לפני שאתה רץ לזה, בוא נסביר קודם כל את הפשט. יש בן אדם שרוצה לא לרצות את המציאות. יש בן אדם שאומר, אני רוצה שיהיה לי רע. אז מה הוא עושה? הוא אומר, בוא נראה מה יש במציאות, ונגיד שאני לא רוצה את זה, ואז יהיה לי רע. אבל עדיין רוצה את זה. לא, הוא רוצה, לא, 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 לא. אבל זה לא רוצה, זה... יש בתוכך כמה עומקים, יש כאילו כמה אני, שיש כמה מעמקים. יש את האני הראשון שהוא לא אכפת לו מה קורה. יש אחר כך אני אחר שאומר, אני רוצה לרצות משהו, לא אכפת לי מה. יש אחר כך אני אחר שאומר, אני רוצה להרגיש טוב, ויש אני אחר שאומר, אני רוצה להרגיש רע. יש כמה שכבות של אני. אין הבדל בין רוצה ללא רוצה בסוף. תקשיב עוד פעם, אמרתי שיש בתוכך כמה שכבות של אני. יש אני אחד שלא אכפת לו מה קורה. יש אני אחד שאומר, וואלה בוא נרצה משהו, מה אתה רוצה? לא משנה לי, העיקר לרצות משהו. יש אני אחר, עכשיו אתה רוצה עוד שכבה החוצה. יש אני אחד שאומר אני רוצה להרגיש טוב, ויש אחד אחר אומר אני רוצה להרגיש רע. עכשיו אתה רוצה עוד שכבה החוצה, ויש אחד שאומר, טוב, אני רוצה את זה, אני לא רוצה את זה. אתה יודע, כל המשחק הזה מתגלגל. אז אני מדבר על הרבדים החיצוניים. אוקיי. של טוב ורע. אני רוצה להגיע למצב שאני רוצה משהו, ושלא יהיה לי טוב בגלל שאני רוצה את זה, אני רוצה שיהיה לי רע בגלל שאני רוצה את זה, ואני רוצה לא לרצות משהו. אותם, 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 אותם. אני רוצה, בגדול יש לי את הבחירה. אם אני רוצה משהו, אז טוב לי. אם אני לא רוצה את המציאות הזאת, בעובד הזה נשאר. לא בפנימי והכל אחד וכל זה. עכשיו אני מרגיש שזה לא בחירה. איפה הבחירה פה? אני עכשיו בוחר, אני רוצה לבחור משהו אחר. אני רוצה לבחור שאני רוצה, אז שיהיה לי רע, ושאני לא רוצה, אז יהיה לי טוב. ואין לי את הבחירה. תחזור על השאלה עוד פעם. עיקרון, יש איזה סכמה... לא, לא, הבנתי, תחזור על השאלה. אני רוצה, לא, אני לא רוצה. אתה רוצה שתהיה לך את האפשרות? אני רוצה שיהיה לי את האפשרות. אבל אתה נתת את התשובה. לא, אני לא רוצה שיהיה לי את האפשרות. לא, לא, רגע. אני רוצה את ההפך. הוא אומר כזה דבר. הוא אומר כזה דבר. רוצה זה טוב, לא רוצה את זה זה רע. הוא אומר שהוא רוצה, כשהוא רוצה את זה יהיה לו רע, וכשהוא לא רוצה את זה יהיה לו טוב, והוא לא יכול לבחור את זה. אז אין פה זכות כבר. יש דברים שמצד הגדרתם, זה הכל משחקי מילים בסוף. רוצה וטוב זה אותו מילה. רוצה ורע זה אותו מילה, לא רוצה ורע זה אותו מילה. להגיד אני רוצה ולהגיד טוב לי זה אותו מילה. אז אמרת את אותו דבר, מילה
נרדפת. לא, לא יכול לשנות את המילה הזאת, את ההגדרה הזאת. אז תשנה את המילה. תשיש דברים, תקשיב, מה שאתה אומר, אתה בעצם רוצה שני הפכים, אבל זה אפשרי רק בעין שכל. בשכל זה לא אפשרי, נכון? יש דברים שאתה מוגבל, גם הרצון שלך הוא לא חופשי לגמרי, כי יש דברים שאתה לא יכול לרצות, אתה לא יכול לנווט אותם בשכל. בשכל אתה לא יכול לרצות ושזה יהיה רע, או לא לרצות ושזה יהיה טוב. זה לא סופר. בשכל אתה מוגבל בבחירה שלך. גם בשכל אני סופר. בשכל אתה מוגבל בבחירה שלך, כי יש דברים שמחויבים. השכל לא יכול לתפוס שלא רוצה זה טוב ורוצה זה רע. ולכן הוא גם לא יכול לבחור את זה. הוא יכול לבחור אם הוא רוצה או לא רוצה. אתה לא יכול לבחור שמה שאתה לא רוצה יהיה טוב ושמה שאתה רוצה יהיה רע. נכון, זה מה ששאלת? לפי זה אתה לא יכול לבחור. אתה יכול לבחור שאתה רוצה או לא רוצה. אתה לא יכול לבחור, אני רוצה שמה שאני לא רוצה שיהיה לי טוב. אין אפשרות, אתה לא רוצה, זה רע. אבל למה? כי השכל שלך מוגבל. אם אתה תצא מהשכל, זה סיפור אחר. אבל לפי הגיון, זה יוצא ככה, אם אתה... אני רוצה שיהיה יקרה, זה הפך להיות טוב. לא, הוא אמר משהו אחר. הוא אמר, אתה יכול, דוגמה, אתה רוצה לשתות או לא רוצה לשתות, זה אתה יכול לבחור. אבל האם אתה יכול לבחור, אני רוצה להרגיש טוב מזה שיש דברים במציאות שאני לא רוצה אותם. או אני רוצה להרגיש רע, אני, כאילו הוא אומר שהוא רוצה לקחת את הדברים שגורמים לו להרגיש טוב, ולא לרצות, לא שהוא אומר אני רוצה לרצות אותם, אלא אני רוצה להרגיש טוב מעצם זה שאני לא רוצה אותם. זה אתה לא יכול להרגיש טוב מעצם זה שאתה לא רוצה אותם. כי השכל לא נותן. מה זה למה? אתה אמרת שאי אפשר. אני לא רוצה שאתה אוקיי, אז אני אומר שאי אפשר, כי השכל לא נותן. כי השכל לא תופס, לא רוצה, זה רע. אין אפשרות. אתה חושב שיש אפשרות? לא, פה אתה אומר שיש אפשרות. השכל אמר שאין אפשרות. יש אבל אפשרות לצאת מהשכל. נזמה לי אדומה. אני זה לך. אם אתה בן אדם חכם והגיוני, אין אפשרות. אם אתה יותר חכם בזה, יש אפשרות. מה הוא אמר? הוא אמר שהמוח, המוח שלו מנסה להגיד, האם יש לך אפשרות לבחור, להרגיש טוב, מעצם זה שיש דברים שאתה לא רוצה, נגיד שמרבית שמחה. מה אמרנו? אתה יכול לרצות את זה לך טוב, לא לרצות את זה לך. הוא אומר, אבל אם יש אפשרות שאתה לא רוצה את זה, ולהגיד אני רוצה להיות שמח למרות שאני לא רוצה את זה. זה אין אפשרות. אתה לא רוצה את זה, בסבול. הוא אומר, האם קיימת אפשרות להיות שמח ולהרגיש טוב למרות שאתה לא רוצה את זה? האם אתה יכול לבחור, אני רוצה להרגיש טוב למרות שאני לא רוצה את זה? לא שתשנת, לא שתגיד אני רוצה את זה, לא, אני רוצה לא לרצות את זה, בכל זאת להרגיש טוב. זה כמו לטאטא מתחת לשטיח. נניח. עכשיו זה, כי הוא אומר, אין לי כוח עכשיו להתחיל כל דבר שאני לא רוצה לגרום לעצמי לרצות. בוא נעשה היפוך שאני אמשיך לא לרצות את זה, אבל אני ארצה את זה שאני לא רוצה את זה. עוד פעם, יש בן אדם שמרביצים לו, אז אומרים לו, רע לך? תרצה את זה, נניח, באנלוגיה הזאת. אז הוא אומר, רגע, אבל אני לא מצליח לרצות את זה, אז אולי אני יכול לרצות שיהיה לי טוב למרות שאני לא רוצה את זה. זה אתה לא יכול. ומלחיץ אותי, שאתה אומר שאתה לא יכול. בשכל אתה לא יכול. עוד פעם, מה האמת? האמת היא, מה האמת? בשכל... הבנתי, בשכל... יש הקדמה. אבל השכל לא מפריע. מה זה שכל? גם לא קשור לשכל, זה הקדמה. תחליף בין... אני אלך איתך יותר עמוק. האמת היא שאתה גם יכול להיות שמח מכך שיש דברים שהם נגד רצונך. אבל לא באופן מוחלט. אתה גם יכול ליהנות... מכך שיש דברים שהם נגד רצונך, אתה גם יכול למצוא איזה במוח, איזה מניפולציה, להגיד רגע, אם יש דברים שהם נגד רצוני, זה יותר טוב. גם זה אפשרי. אבל זה לא יכול להיות באופן מלא. אתה רוצה באופן מלא שבמאה אחוז אתה לא רוצה משהו, ובכל זאת במאה אחוז טוב לך, בשכל אי אפשר, כי זה, במציאות הרגילה אי אפשר, כי זה שני הפכים. אבל במאה אחוז גם אם אני רוצה משהו, אז גם לא יהיה טוב מזה. גם נכון. אז מה, לא משנה, אני מסביר לך, תקשיב, באופן דומיננטי, כשאתה לא רוצה משהו זה רע לך, כשאתה רוצה זה טוב לך. האם כשאתה רוצה זה רק טוב לך? לא. האם כשאתה לא רוצה זה רק רע לך? גם לא. אבל אני אומר שבאופן יחסי, אתה יכול לשכנע את עצמך שטוב לך מזה שזה נגד רצונך, אבל זה כאילו יהיה למישהו אחר, כאילו יש כמה אני, יש את אני שאומר אני לא רוצה את זה, ויש את אני שאומר אני רוצה את זה שאני לא רוצה את זה.
יש אני שאומר אני לא רוצה את הדבר, ויש אני אחר, פנימי יותר, שאומר אני רוצה את זה שהאני החיצוני שלי לא רוצה את הדבר. אבל זה לא באופן מלא, וזה יותר קשה, כי זה מצד הגדרתו זה הפוך בכלל. מה אתה רצית לשאול, להגיד, בהקשר הקודם? בהקשר הקודם, בקשר לקטע הזה שאתה, כל דבר מסביבך אתה יכול לראות את עצמך, כאילו, לחדד את זה. תסביר, כן. נגיד, למשל, אתה, בוא נתת דוגמה קשר לשעון, שהתקלקל, איך אתה רואה את עצמך, כאילו, למשל, דבר כזה. ככל שאתה לוקח, ככל שאתה לוקח יותר דברים ואתה מתבונן בהם לעומק, אתה פתאום רואה שכל הדברים חוזרים על עצמם. אף פעם לא קרו שני דברים שונים. תמיד קורה את אותו דבר וזה תמיד קשור אליך. עוד פעם, ברמה חיצונית. זה ברמה מאוד גדולה, כאילו, אבל... אז אני נתתי לך דוגמה. מה זאת אומרת? כל דבר שלא גם תגיד. כל הדברים שקורים זה בעצם דבר אחד שקורה, כשכל פעם הוא קורה בצורה אחרת. תקשיב. מה האמת? שצריך שכל כדי להבין את זה, זה לא, אתה יודע. צריך שכל, צריך קצת דמיון, ראייה רחבה, המופשטת, צריך שכל. מה, אתה לא רואה שזה הכל קשור לאותו דבר? אתה לא רואה בסוף שזה אותו דבר בצורות שונות? יש ואין שרבים ביניהם, אתה לא רואה את זה? לא, תשמע, זה לא כזה פשוט להבנה גם, אתה יודע, אבל... תן דוגמה, נגיד שאתה פותח טלוויזיה ואומרים בחדשות ש... מה אומרים? ראש הממשלה מת. למה דווקא את זה אמרת? למה דווקא את זה? לא יודע לי מושג, למה דווקא את זה אמרת? טוב, אוקיי. תקשיב, נגיד שאומרים ראש הממשלה מת, אוקיי. עכשיו, אוטומטית, מה זה אומר לגביך? שיש בתוכך ראש ממשלה, נגיד איזה רצון מאוד חזק, שהוא מת בתוכך, נניח. עכשיו, מה אמרו? אז יש כאלה ששמחו שהוא מת, יש כאלה שעצובים שהוא מת, גם בתוכך. יש נגיד איזה רצון מאוד חזק, שהוא מת, שהוא נעלם, ואז יש בתוכך כוחות, שיש חלקים ששמחים שאתה לא רוצה את זה יותר, ויש חלקים שעצובים שאתה לא רוצה את זה יותר. גם בתוכך יש ראש ממשלה וכנסת, אתה לא רואה שבתוכך יש את כל הדברים? בתוכך יש ראש ממשלה, בתוכך יש בחירות, בתוכך יש קלפיות, יש את כל הדברים האלה שבתוכך. תקלות בהצבעה. הכל יש, יש עומס על המערכת. למה זה עומס על המערכת? יש כל כך הרבה רצונות שבאים לך בבת אחת שכבר אתה לא יודע מה להחליט. דוגמה, אז מה אומרים? טוב, צריך לחשוב עוד יום. נכון? מאנלוגיה, נגיד, הצביעו בפריימריז, ואז, טוב, היה כל כך עומס על המערכת שהמערכת קרסה. לא, רצון אחר חיבל בכל הרצונות במחשב. לא, בסדר, שאלה מה הייתה הבעיה, אבל בוא נניח שזה עומס. מה זה אומר עומס? שכאילו, יש לך מלא רצונות, מלא שיקולים בבת אחת, מרוב שיקולים המוח שכבר לא מצליח להגיע למסקנה, אומר, עזוב, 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 לא יודע, בוא נחשוב עוד יום. בוא נתקן את המערכת. עכשיו, יש שם, היה שם עוד דברים, לדוגמה. נגיד, יש לך נגיד חברי מרכז שכולם מאוחדים למען איזה אינטרס. יש גם בתוכך, יש כאילו כאלה כמו רצונות עיוורים, שהם כאילו יש להם איזה אלוהים כזה, שקוראים לו חיים קאץ, אלוהים, שמה שהוא אומר להם הם עושים. הוא מביא להם פתק, תצביעו. זה כאילו יש בתוכך כאילו כוחות עיוורים, שיש איזה אלוהים אחד, איזה רצון אחד שמנהל אותם, ויש כאילו תתי רצונות שבכל הצבעה, טוב, מה אתה רוצה שנצביע, אנחנו מצביעים. זה גם בתוכך יש איזה, זה אותו דבר. לא שונה. ואז יש מישהו שאומר, זה שחיתות. אם בתוכך יש מישהו שאומר, רגע, אלה מושחתים, למה תמיד רוצים את אותו דבר, את הרצונות? אז מישהו שאומר, אבל למה זה שחיתות? מה, אני לא יכול להסביר, פרסומות מותר לי לעשות? כי יש גם בתוכך, גם קמפיינים, יש בתוכך הכל. יש בתוכך את כל מה שאתה רואה בחוץ, יש בתוכך. כשאתה רואה מתווכחים על משהו בפוליטיקה, מתווכחים משהו בתוך זה, בתוכך יש את הוויכוח הזה. אז מה זה אומר אם זה לא מעניין? מה זה אומר אם זה לא מעניין? זה אומר... פוליטיקה לא מעניינת. אני רואה פוליטיקה, אני מחווה טלוויזיה. זה אומר שאת לא מבינה לא את עצמך ולא את הפוליטיקה. את עצמי אני יודעת שאני לא מבינה. אז אני מסביר לך שאם היית מבינה את עצמך, היית רואה שאת לא פוליטיקה זה דבר. מה זאת אומרת, את לא מעניינת את הפוליטיקה? אני לא מבינה מה הקשר בכלל. לא מבינה מה זה קשור. אין קשר או את לא רואה את הקשר? לא, אני לא רואה את הקשר. לא רואה את הקשר או עדיין את רואה את הקשר? אני כרגע לא רואה את הקשר. אני מאוד נזהרת.
לא, לא מבינה באמת כרגע, אני, מה הקשר? טוב, אבל זה נושא שיחה אחר, בגדול, איך אתה יכול לקחת דברים, ולראות איך הם קשורים אליך. בעיקרון, אם נגיד רואה ויכוח פוליטי, ואתה אומר, איך זה קשור אליי? אז בדרך כלל, לפני שאתה מוצא איך הוויכוח הפוליטי קשור אליך, אתה קודם כל צריך בצורה יותר כללית, לראות קודם כל איפה, קודם כל לקחת מושגים כלליים, איפה בתוכי יש כנסת. תתחיל בדברים יותר בסיסיים, איפה בתוכי יש מפלגות. תתחיל כאילו בדברים בסיסיים, ואז אתה פתאום תחיל להיכנס לניואנסים, איפה בתוכי יש את התהליך שהוא אמר להו ככה, והוא מאחורי אגב עשה ככה. אתה לא רואה, נגיד שבתוכך יש רצונות, שרצון אחד רוצה משהו, פתאום בא איזה רצון אחר וסוגר מאחור אגב שלו איזה משהו? סתירות. יש כל מיני, כל הקטעים האלה זה בתוכך. עכשיו, למה זה בחוץ? כי בתוכך אתה לא יכול לראות את הכל. אז כאילו מתוכך יוצאים דברים, ואתה כאילו, כל מה שאתה רואה, אתה בעצם רואה את עצמך בכלל. עכשיו, מה שורש הדבר? שורש הדבר זה שיש אלוהים, סלש כוח אחד, שכל הדברים הם ביטויים שלו, ואין יותר, לא יכול להיות שום דבר שהוא לא ביטוי של הדבר הראשון. והדבר הראשון, הוא מהווה את הבן אדם, והוא מהווה את כל הדברים, ובעצם כל הדברים הם ביטויים של הדבר שאתה ביטוי שלו. יש דבר אחד שמהווה את כל הדברים, אתה אחד מהדברים. וכל הדברים הם ביטויים של הדבר הראשון שיצר אותך. אז אם אתה רוצה להבין מי יצר אותך, אם אתה רוצה להבין מי אתה להסתכל פנימה, תנסה להסתכל פנימה לתוך הדברים האחרים שהוא יצר. יש כוח אחד שיצר לסוף דברים. אחד מהדברים זה אותך. הוא יצר עוד הרבה דברים. אם אתה רוצה להבין מי אתה, להסתכל פנימה, להבין מה היית לפני שהיית אתה, אתה צריך להסתכל על כל הדברים לדרכם, להסתכל לתוך העני הפנימי שלך. למשל, תסביר על מה שקורה פה עכשיו. מאיזה היבט? כי יש המון היבטים לכל דבר. איפה העליית שבתוכו? איפה, לא, המציאות שאני נמצא בה כרגע... תגיד אליעד, איפה אליעד שבתוכך? איפה אליעד שבתוכך? דוגמה. מה זה אליעד? צורך העניין. זה מישהו שכבר נמצא בתוכך, כי אם בתוכך לא היה את מה שאני אומר, לא היית יכול לתפוס את מה שאני אומר. מי אמר שזה נכון? זו שאלה אחרת. אבל בתוכך יש בכל מקרה הכל, כי יש הכל. לא, כי... זה לא כי אם לא היה בתוכך, לא היית מבין את מה שאני אומר, זה מסיבה אחרת. בתוכך יש את הכל, זה דבר שהוא נכון מצד הגדרתו. כי מצד ההגדרה, יש לך את הפוטנציאל של הכל, כי פוטנציאל לא יכול לא להיות. פוטנציאל יש הכל תמיד. לכן יש בתוכך פוטנציאל אינסופי, ויש בתוכך כל מיני כוחות וכל מיני זה, וכל פעם שאתה מדבר איתו, מעורר איזה כוח אחר. מה אמרת לפוטנציאל? פוטנציאל הוא אינסופי, ובמוח אתה לא יכול לחשוב על אפשרות שלא קיימת. שלא קיימת כאפשרות. זאת אומרת, אין אפשרות שתחשוב שהוא לא יכול לדעת לדבר סינית. אתה יכול להגיד, אתה לא יודע לדבר סינית, אבל אתה לא יכול לחשוב, הוא לא יכול, אין לו את האופציה לדעת לדבר סינית. אין אפשרות שאין אפשרות, אפשרות תמיד יש. מה שאומר שכבר כל הדעות כולם קיימות בתוכך, כי לא יכול להיות שהן לא קיימות בתוכך. אז מה אתה רוצה להגיד? מה בעצם שאלת אתה? בעצם בגדול אני רוצה להבין במציאות שאני נמצא בכל רגע ורגע, איך אני רואה את המציאות עצמה, איך שהיא מתרקמת מרגע לרגע, איך היא מסבירה, טוב, אתה אמרת את זה, איך היא מסבירה לי, איך כל רגע מצביע עליי פנימה. הרעיון זה באופן כללי להסתכל על דברים בצורה מופשטת. ככל שאתה לוקח יותר תהליכים ומסתכל על המהות שלהם, מה המהות שמאחורי הדבר, למה זה ככה, מה המבנה שהולך שם, מה המכנה המשותף של האירועים? מה יש מאחורה? אז אתה פתאום רואה שוואלה, זה תמיד חוזר על עצמו, זה תמיד קשור אליך, זה תמיד לא, זה תמיד קשור למשהו. בסוף זה כל חוזר על עצמו. יש מכנה משותף של שני כוחות, שאחד רוצה דבר, אחד רוצה היפוכו, בשורשם עם אחד, בחיצונים לא אחד, גם אחד, יחסים, מוכנה, זה בסוף חוזר על עצמו בין סוף צורות שונות. אותו משחק. עניין של מיקרו ומקרו יכול להיות, לא? קשור? גם, כן. מה אתה רוצה להגיד? ואם אלוהים שולט ברצונות שלך? ואם אלוהים שולט ברצונות שלך? מה אמרנו קודם שהטוב והרע הם בתוכך,
ואם הוא לא שולט ברצון שלך, מי שולט? נגיד העונה שלך. אמרנו כזה דבר, אם אתה בסופו של דבר הטוב והרע תלוי ברצון שלך, לא תלוי בשום דבר, רק ברצון שלך. עכשיו, תגיד כן, אבל אלוהים יכול לעשות לי רע, כי... על ידי שהוא ישנה את הרצון. על ידי זה שהוא ישנה את הרצון. על ידי שהוא גם יעשה משהו וגם יגרום לך לא לרצות את זה. יפה. נניח. מי שולט בקיום שלך? מה זאת אומרת? קודם כל אתה צריך להבין, תראה, להגיד אלוהים שולט ברצון, מה זה אומר שולט ברצון? מה זה הרצון? הרצון שלך נפרד מהקיום שלך? הרצון שלך והקיום שלך שניים שונים? אין לך שום... תראה, אם אתה, אם אתה, אם אתה תבין מה הפירוש... עצם זה שאתה חי? לא, זה שאתה יודע שאתה קיים. תראה, אם, אם אתה, אם תגיד שאין לך שום יכולת בחירה, זה בעצם מה שאתה לא קיים. לא, יש לך יכולת בחירה. יש לך יכולת בחירה, אז אתה יכול לבחור, לא להקשיב לרצון. אין בעיה, יש לך יכולת בחירה, אבל ברגע שאתה בוחר לעשות... מה זה יכולת בחירה? זה שליטה על רצון. יכולת בחירה, פירושו שליטה במנגנון רצוני. אני אומר לך, אבל משהו נוסף. לא, זה לא בטוח. מה לא בכך? לא, אם אני מזיז את היד מפה לפה, זה יכולת בחירה, זה שליטה במנגנון רצוני. אז מה, אם זה לא מה שרצית, זה לא בחירה, מה זה בחירה? בחירה זה רצון. לא, לעשות משהו שאתה רוצה, לא לשלוט בהם. בחירה זה קשור לרצון. מה זה בחירה? אני עושה את מה שאני רוצה. מה זה בחירה? לא יכולת לעשות. גם הרובוט יכול לעשות דברים, אבל אין לו בחירה, כי הוא לא בוחר מה לעשות, הוא לא רוצה את זה. נגיד, אבל מה שאני מנסה לומר זה משהו אחר, אם נאמר שאלוהים יכול להניש אותך, כי הוא יכול לקחת לך את הבחירה, להגיד, זה מה שתרצה וזה מה שיקרה. בעיקר הפוך. נכון. כן, אבל זה גם לא באמת יכול להיות. כי אם הוא ייקח לך את הבחירה בשלמות, כדי לקחת לך... אם זה, אם זה באופן יחסי, אז אתה עדיין יכול לשלוט, אתה יכול להגיד לו, אוקיי, אבל אני בוחר, בקצת בחירה שיש לי, אני בוחר להתנגד, אתה אומר לי שאני לא רוצה, אני בוחר כן לרצות. אבל אם נגיד, אבל כדי לקחת לך את הבחירה לגמרי, הוא גם צריך לקחת לך את הקיום לגמרי, כי הבחירה והקיום באים ביחד. כשאתה קיים, הקיום והרצון והבחירה הם ביחד באים. אם היית מבין לעומק איך המנגנון של הבחירה והרצון והקיום עובדים, היית מבין שלומר על מישהו שאין לו בחירה, בכלל זה לומר שהוא לא קיים בכלל. רק מי שלא קיים בכלל, אין לו בחירה בכלל. כאילו, אם אלוהים יגיד, אני רוצה לגרום לו, לעשות לו משהו, ולדחוף לו רצון שלא ירצה את זה. אז יש בסוף שתי אפשרויות, או שאתה יודע שאתה קיים או שלא. אם אתה לא יודע שאתה קיים, אז הוא לא יכול להניש אותך, כי אתה לא יודע שאתה קיים. ואם אתה יודע שאתה קיים, אז מחויב שגם יש לך בחירה. כי אם אתה יודע שאתה קיים, אז הוא אומר שיש משהו שאלוהים לא נמצא בו, ואם הוא לא נמצא בו, אז זה אומר שיש לך ישות בפני עצמך, ובפני עצמך זה אומר שיש לך בחירה, ואז אתה יכול לבחור אם איך להתייחס לחיצוני. לא, לא, לא הכניס לך איזשהו רצון. ואתה כמובן לא הבנת את מה שאמרתי. לא, אתה דיברת על מוחלט. אם באופן מוחלט הוא רוצה לקחת לך את הרצון, ואז... אני אמרתי משהו אחר. אמרתי שאם היית מבין לעומק מה זה נקרא בחירה, מה זה נקרא רצון, מה זה נקרא קיום, היית מבין ש... בשביל לקחת לך את הבחירה צריכים לקחת לך את הקיום. ואם יש לך בחירה, אז זה תלוי בך אם טוב לך או רע לך. ואם אין לך, ואם אלוהים יגיד אני ידחוף לו רצון וידחוף לו מציאות והוא יהיה חייב לרצות או לא לרצות, בשביל זה הוא צריך להעלים אותך. לגמרי. למה הוא לא יכול לעשות את זה באופן יחסי? הוא לא, אבל ונשאר לך בסוף בחירה? אתה שואל האם אלוהים יכול לעשות שלא תהיה לך בחירה, ועדיין תהיה קיים ותרצה משהו או לא תרצה משהו. אני שואל האם נגיד עכשיו אלוהים יכול לגרום לי, לרצות, לא יודע, נגיד, לגרום לך לרצות מיליארד שקל. אבל יש לך את... השאלה אם יש לך בחירה להתנגד לרצון הזה או לא. אם כן, אז עוד פעם תלוי בך. אם כן, אז עוד פעם תלוי בך. למה? כי אתה יכול לבחור, להתנגד לרצון הזה. אבל אתה לא יכול, יש כל בן אדם שאתה תיפוס ברחוב יכול להתנגד לרצון הזה? כן. אוקיי, אז אלוהים ידאג של הרצון הזה, הוא לא יכול להתנגד. הוא לא יכול לדאוג לזה, אין לו אפשרות. יש לו רק אפשרות אחת לקחת לך את הבחירה לגמרי, על ידי שהוא לוקח לך את הקיום. גם אלוהים יש חוקי משחק. ויש לך את הרצון הזה כקונס. אין אפשרות, אין אפשרות, הוא לא יכול. המערכת לא תומכת. אני מסביר לך שגם אלוהים, ברגע שאתה קיים, הוא כבר נכנס למערכת חוקים.
ברגע שאלוהים אומר, אני רוצה לעשות לו טוב או רע, או מה שזה לא יהיה, זה כבר עובד לפי מערכת חוקים מסוימת. יש פה שאלה יותר עמוקה, איך בכלל יכול להיות לך בחירה אם אתה... יש פה בכלל פרדוקס. כי מצד אחד אלוהים מהווה אותך, אז אם הוא מהווה אותך, אתה לא קיים בכלל. אם יש לך בחירה, זה אומר שיש משהו ש... זה אומר שאתה בפני עצמך קיים, ואז איך יכול להיות? יש פה משהו יותר עמוק. אותך, תחשוב מדענים ועכברי מעבדה. נו. אתה, לצורך העניין, אתה אלוהים שלהם. יש להם זכות בחירה. אתה לא אלוהים שלהם, ידידי. אתה לא יכול, אתה יכול רק לנסות להיות אלוהים שלהם, או לחשוב שאתה אלוהים שלהם באופן יחסי. אבל תחשוב שאלוהים יתייחס אלינו ככה. נו. אז? אם לא עושים משהו, אתה יכול... אתה חושב שיש להם יכולת לבחור אם להגיש טוב או רע לעכברים? אתה חושב שיש להם טוב ורע? כן. אוקיי, ויש להם בחירה חופשית אבל? הם יודעים שהם קיימים? לא יודע. אם הם יודעים שהם קיימים, יש להם גם בחירה חופשית. יש להם טוב ורע ויש להם בחירה חופשית. יש להם טוב ורע. זה יודע שהוא קיים. אם הוא יודע שהוא קיים, זה אומר שיש לו רצון, יש לו בחירה. אז כן, הם יודעים שהם קיימים. אוקיי, ויש להם גם בחירה. יש להם גם בחירה, כן. נו, אז? אז מה אתה בא לומר? אז אני אומר שאתה יכול... זה כמו שאתה אומר להם, אם תלכו בכיוון הזה, אז יהיה לכם גבינה בסוף, ואם לא תלכו בכיוון הזה, יהיה לכם חשמל. מה אתה בא לומר בזה? שהנה, אתה גם יכול לבנות להם איזשהו ספר חוקים. זה מה שאלוהים עשה, הוא אומר, אם תעשה ככה לך טוב, תעשה ככה לך, נכון. אבל יש בתוכך, במקום מאוד עמוק בתוכך, את המקום שיכול לשלוט בזה. יכול להגיד, למרות שאני רוצה להגיד שזה טוב, אני רוצה להגיד שזה רע. רבי נחמן אמר פעם, ומתה האלוהים בידי. מה זה מתה האלוהים בידי? יש שם איזה משפט שאומר, מתה איזה מטטרון, וכו' וכו'. המתה האלוהים בידי, שיכול להפוך מרע לטוב ומטוב לרע. שכל דבר בעולם, הוא יכול לבחור להגיד שזה טוב ולהגיש טוב מזה, הוא יכול לבחור להגיד זה רע, להגיש רע. ואיך אפשר, בן אדם יכול להגיע למצב שכל דבר בעולם הוא יכול להגיד שזה טוב, או הקרצון, או... על ידי שהוא יוצא מכל המחויבים שלו והוא מתחיל מההתחלה. כי אם אתה כבר אומר, זה מחויב לי, כבר עבוד לך, אתה כבר לא יכול להגיד זה טוב וזה רע. אבל אם אתה נכנס לתוך הטוב והרע במוח, וכל פעם שאתה חושב שמשהו מחויב, אתה אומר, לא נכון, זה רק אפשרי, אז אתה יוצא מכל ההגדרות של הטוב והרע, ועכשיו אתה יכול לבחור מה שאתה רוצה להגיד זה טוב, מה שאתה רוצה זה רע. מהמקום, אלוהים. אלוהים. אלוהים, בסדר. מה התשובה, אבל מה האמת? מה האמת? מה האמת? באופן יחסי, אלוהים יכול להכניס לך רצון, שאתה לא תוכל להתנגד בו. הוא לא יכול, אני מסביר לך. אתה רוצה שנתחלף? לא, לא. מה זה אלוהים לא יכול? גם אלוהים מוגבל ביכולות שלו. הוא משתתף בחוקי משחק, ויש חוקים במשחק. מה זה חוקי משחק? הוא קובע את החוקים והוא גם בונה את המשחק. הוא יכול לעשות הכל, אבל ברגע שהוא מופר את החוקים, כבר אין משמעות לקיום, אין משמעות לדוציח הזה. איך פתאום היכולת שלו נעלמה? הכל יכול שלו נעלם ברגע שהוא יתערב לך ברצון? מה אתה שואל? איך זה שהוא יתערב לך ברצון, פתאום הופך אותו ללא כל יכול? איך זה? שהוא יתערב לך ברצון באופן יחסי? אני מסביר לך, גם אלוהים לא יכול לעשות דבר והיפוכו בתוך השכל. אין אפשרות כזאת. למה יש פה דבר והיפוכו? כי לקחת לך את הבחירה לגמרי ולשאיר אותך קיים זה דבר והיפוכו. אין אפשרות לך. אז אם נשאר לך קצת בחירה, אז בקצת בחירה תתנגד לשאר. אתה לא יכול. למה? כי אם יש לי קצת בחירה, אתה כנראה לא מבין מה זה קצת בחירה. קצת בחירה זה קצת קיום. יש לך בחירה כפי כמה שאתה קיים. יש לך קיום, רק איזשהו רצון אחד ספציפי שאותו אלוהים קבע שאתה תרצה אותו לא מעט. זה הרע שלך. זה העונש של זה שלו שרצחת בנהל. אין אפשרות. מה זה אלוהים לצורך העניין? הוא לצורך העניין מנסה לומר שיש רצונות שהם מחויבים ואין אפשרות להתנגד אליהם. זה בעצם מהות הוויכוח. הוא אומר יש רצונות שהמציאות אמרה, תקשיב, זה רצון שאתה חייב לרצות אותו? לא, אמרתי, אם יש אלוהים, אם יש אלוהים. מה זה אם יש אלוהים? יש אלוהים. מי זה אלוהים? המציאות, בסדר? אז אלוהים את המציאות. אז מי זה אלוהים? תגדיר לי שזה מציאות ספסל, אבל בואו... לא, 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 זה שונה, לא אלוהים, זה המציאות. מה אתה בעצם אומר? שיש רצונות שהם מחויבים, שאתה לא יכול להתנגד אליהם, נכון? אבל
הרצון. זה בעצם המהות של מה שאתה אומר. אלוהים הופך את הרצון שלך למחויב. מה שאתה בעצם, מה המהות של מה שאתה אומר? אתה אומר, אלוהים בתוכנה ישתול קבוע שאינו משתנה, שזה אי אפשר לשנות אותו. אוקיי, אבל אני אומר שמה שאתה בעצם אומר במילים אחרות, תקשיב, המציאות נתנה לך רצונות מסוימים, שאתה לא יכול להתנגד אליהם. זה בעצם מה שאמרת. נכון? אוקיי, ואני אומר לך שזה לא נכון. אני אומר לך שזה לא נכון. אני גם חושב. רצון אחד, לא רצון. רגע, עכשיו אתה הולך מול אלוהים. מה המהות של משהו? ברור. אז מה חשבת? לא. הרגע הגדלנו את אלוהים, שהוא יכול להגדיר לך רצון כמחויב. רצון כמחויב. ואתה יכול להפר. אין אפשרות שרצון... למרות שזה אלוהים, שהוא כל יכול וכו'. למרות שזה אלוהים, שהוא כל יכול וכו', עדיין לא יכול לעשות. הוא לא כל יכול, מי שמעת את זה? ומי שמעת שהוא כל יכול? איך הגדרנו פה אלוהים? ההוא שיכול הכי הרבה, או שנראה לך שהוא יכול הכי הרבה, אבל הוא באמת כל יכול, הוא לא יכול לעשות דבר מפוכו. גם הוא עובד לפי מערכת חוקים, גם אלוהים לא יכול לעשות פה שני דברים הפוכים בו זמנית. אבל אז עכשיו אתה הורס את כל המהות של אלוהים, אם הוא לא כל יכול, אז מה... הוא כל יכול, אבל מחוץ לשכל. בשכל אין כל יכול, בשכל יש גבולות. אלוהים הוא מעל השכל, זה כמו מימד... אבל מעל השכל גם אין משמעות לשיחה הזאת. מעל השכל גם אין משמעות כבר לשיחה הזאת. אם אתה מתחיל להיכנס איתי לחשיבה לא הגיונית, באותו רגע נגמר המשמעות של השיחה. אם אתה אומר לי לא, אבל בצורה לא הגיונית, אז זה בסדר, בצורה לא הגיונית פחות הכל, אין איזה משמעות לשיחה. אם כדי לנהל את השיחה הזאת, אני צריך לחשוב... המוח צריך להתחיל לחשוב בצורה לא הגיונית, אז נגמרה השיחה, כי אין לה משמעות יותר. לא, אלוהים פשוט ידאג שאתה לא תהיה לך את היכולת בשום שלב בחיים. אין לו אפשרות. להפוך את האפשרי הזה, את המחויב הזה לאפשרי. אבל אני אומר לך שאין לה אפשרות. גם הוא מוגבל. עובדה, אתה תראה מה קורה בעולם. אנשים לא הופכים את המחויב שלהם לאפשרי. זה הוכחה? אז תגיד שחיפשת תירוץ, וזהו, אז תראה. זו הוכחה אולי לקיום של זה. מאיפה זה בא? זה קיים. אדם מרגיש כפייה. לא מרגיש שאני בעלי. אה? אדם מרגיש כפייה, הרצון שלו כפוי. מאיפה זה בא? זה שתכנתו אותו מגיל את הסיימן. אולי זה אותו אלוהים שמתארת עצמו ומסובבים אותו. למה אתה יכול להתנבל עצמו ומסובבים אותו? בסדר, וזאת השיטה של אלוהים לעשות את זה. אני לא קיים, מי קיים אותה? אבל אתה יכול... זה מה כזה דבר. נצאתי לחוב. בנקים, יואו. אתה לא מבין שאתה בסך הכל, אם אתה צודק, אתה דפק על עצמך. אם אתה צודק, אז אתה בבעיה. אה, כשאתה מפיע עליי מניפולציה גם. למה? זהו. אתה מוציא את המאנים לפני 40 שנה. אם אתה צודק, אז אתה בבעיה, כי מה בעצם אמרת? שיש מישהו ששולט בך. מי שפה בבעיה זה אתה. יש לך אינטרס לשתף איתי פעולה. הייתי אומר לך קיף, אבל עכשיו... טוב, אני אומר דבר פשוט. יש קיום. אולי אתה מצאת מזה. יש קיום. ובסופו של דבר, או שהקיום שלך נפרד מהמציאות, או שהוא חלק מהמציאות. אם הקיום שלך נפרד מהמציאות, אז יש לך בחירה חופשית. ואם הוא נכלל במציאות ואתה לא קיים, המילה זה כבר לא משנה מה אתה רוצה או לא רוצה, כי אתה לא קיים. אם אתה יודע שאתה קיים, אז זה הוכחה זה הוכחה שאלוהים מוגבל. עצם שאתה יודע שאתה קיים, זה הוכחה שאלוהים מוגבל. אם אתה יודע שאתה קיים, ואתה יודע שאתה לא אלוהים, זה בעצם אומר שיש עוד מישהו חוץ מאלוהים. ואם יש עוד מישהו חוץ מאלוהים, זה אומר שיש טריטוריה שלך פרטית, שבה אתה אלוהים, ובה אתה תחליט מה קרה, קורה ויקרה. בהיבטים מסוימים. איך זה מוכיח? אלוהים... איך זה שאתה קיים מוכיח את זה? שמה? יכול להיות שאתה קיים, אבל כל... איך זה מוכיח את זה שמה? שאתה מוכר לרצות מה שאתה רוצה, ואתה מוכר... מה זה לבחור בכלל? מה זה לרצות? הרצון הוא תלוי בקיום שלך. מי מחליט מה תרצה? הקיום שלך. איך אבל אתה כזה בטוח שאלוהים אין לו קשר לזה? אני לא אמרתי שאין לו קשר לזה. יש לו קשר חלקי. מה זאת אומרת? קשר חלקי. אבל אמרת כאילו שזה... אתה מחליט את זה. הוא אומר שהקיום, אם אתה קיים, אז יש שניים. יש אותך ואת אלוהים, ואז אלוהים הוא בא. כי יש שניים. וזה גם לא סותר. חברים, בואו נסכם. בואו נסכם. התיאוריה נפלה,
זהו. כן, יש לך מה, תכלס, נו. אתה צודק, נכון. הלאה, עכשיו בוא נתקדם. אני אומר כזה דבר, גם מה שהוא אומר זה נכון, בוא נניח שהוא צודק. בוא נניח שהוא צודק. נניח. זאת גם מניפולציה, למה? כי הוא אומר נניח, מה זה נניח? מה רע במניפולציות? גם אתה עושה מניפולציה, זה מניפולציה, ומה רע במניפולציה? מי אמר שם, אולי זה מטר? אם תאמין לביטוס. לא משנה, מה אני בסך הכל אמרתי? יש לך רצונות? תברר מהם, קח את כל מה שנראה לך כמחויב, ותנסה להפוך אותו כאפשרי, ואתה תראה שאתה תצליח. ואם אתה לא תבדוק עד הסוף, אתה לא תדע מה האמת, זה הכל. נכון, יכול להיות שבסוף יש שלושה רצונות שהם מחויבים. נכון, איך תדע? תבדוק. זה הכל, אני אומר שאם תבדוק, תגלה ששום דבר לא מחויב. זה הכל הסיפור. ואם הגעת למסקנה שיש שלושה רצונות מחויבים, הלך עליך, כי עכשיו אתה יש לך שלושה אלוהים שכל אחד משך לכיוון אחר. הרי מה אני בסך הכל? אני בא לטובתך. כי אם בסוף תגלה שיש איקס רצונות מחויבים, ולמזלך הגרוע, אז קודם כל מספיק שיש אחד אתה כבר עבד, ולמזלך הגרוע זה גם רצונות סותרים מחויבים. אז אתה בכלל בבעיה. אז אני פה בעדך, אני אומר לך, תקשיב, תמשיך לתת להם מכות למחויב הזה, עד שהם יעלמו. נעשה הפסקה. כן. לגבי ההשתקפיות שדיברנו קודם, שהראי, השאלה, יש דברים שזה נהיה מלאכותי, נגיד לי אישית, נגיד לי הדבקה מלאכותית שכאילו נעשו דעתים שזה, יש דברים שזה יותר נהיה טבעי. מה אתה בא לומר? מה הפשר הדברים? האם זה אומר שזה... זה אומר שהראייה שלך אמיתי. וזה אמיתי? לא, זה אומר ששניהם לא אמיתיים. זה אומר שהראייה שלך מטושטשת. אם היית רואה את המהות, אז זה נראה לך ששניהם קשורים לך באותו מידה. אלא מה? שאם כל דבר שקורה בחיים, אתה תחשוב שהוא קשור אליך, אז כבר שום דבר לא יעניין אותך יותר. כי כדי שמשהו יעניין אותך, זה צריך להיות ביחס למשהו אחר שלא מעניין אותך. אבל אם כל דבר שקורה בחיים, אתה תראה איך זה קשור אליך, באופן מודע, לא, באופן מודע, כל דבר שקורה, אתה תבין איך הוא קשור אליך, אז כבר שום דבר לא יעניין אותך יותר, כאילו, כי אתה תיעלם לתוך המנגנון, כאילו, כן, אין כבר יותר אפשרות להתעניין, כי הכל אותו דבר. אז מה הדרך? ולכן, אתה משחק משחק, אתה כאילו משקר את עצמך באופן מודע, אתה משקר את עצמך באופן מודע, ובאופן מודע אתה אומר, זה מעניין אותי וזה לא מעניין אותי, ואחר משחקים משחק. זה כמו שתגיד שבשביל להיות אלוהים ואלוהים זה המציאות, זה לקבל את המציאות בעצם כפי שהיא. של, בלי שפיטה או נגיד טוב או רע. ואז מה המשמעות בכלל לדברים? כאילו אין כבר... אם טוב לך, אם הרע, אז לא צריך, אם לא טוב לך, תלכי לכיוון הזה. מה אני בסך הכל אומר? אני אומר, תפתח את היכולת... אתה אומר דברים מטורפים, כאילו מה אתה אומר? מה שאת אומרת זה דברים מטורפים, אבל מה שאת אומרת זה דברים מטורפים, בא בן אדם כמוך, הוא אומר, אני לא רוצה להיות בחרדות. מה, את מטורפת? איך אפשר להיות בחרדות? יש לך כל כך הרבה רצונות, איך לא תהיה בחרדות? בא בן אדם ואומר, אני רוצה להיות מאושר, איך תהיה מאושר? הלו, יש לך כל כך הרבה רצונות, כל כך הרבה חסרונות, איך תהיה מאושר? מה, אתה מטורף? צריך מישהו מטורף אחר. שאני רוצה תקשיב, הרצונות שלך בכלל לא מחויבים, וזה לא מחויב, ואז יש סיכוי שאולי תקבל את הטירוף שאתה רוצה. גם לרצות להיות מאושר זה טירוף. איך תהיה מאושר? אתה יודע כמה חסרונות יש פה במציאות הזאת? איך תהיה מאושר? אתה תהיה מאושר, איך אתה יכול להיות מאושר בכלל? איך אתה יכול לפחד? איך אפשר? אתה אומר, אני רוצה להרגיש שקט נפשי. מה, אתה מטורף? איך אפשר להרגיש בשקט נפשי? תראה שיש מסביב יריות. אז בא מטורף אחר, שאומר לך, תקשיב, אתה יש סיכוי. כן. הלאה. לגבי מה ש... הוא דיבר, כן. שאל, קודם. אז השאלה שלי, האם מבחינה מהותית זה משנה? כי אם אני שולט על הרצון, כאילו כל דבר אני יכול לרצות לא לרצות, אז מה זה משנה? השאלה מה הגדרה שולט על הרצון? מה זה שולט על הרצון? לפי מה אתה מחליט מה אתה רוצה? אני רוצה לחליט את השאלה שלי. נו. שאלה, לא הבנתי מה הוא רוצה להרוויח. אם אני שולט על הרצון שלי, הוא רוצה להרוויח, אז זה משנה שאני אעשה דרך תורה מסוימת. הוא שאל שאלה אחרת. הוא אמר, האם יש אפשרות שברגע שיש משהו שאתה לא מצליח לרצות אותו, אז אולי תצליח לרצות את זה שאתה לא רוצה אותו. נכון שאני לא רוצה את זה, אבל אני רוצה את זה שאני לא רוצה את זה. לא, אבל אם במהות אני שולט על הרצון... אם במהות אתה שולט על הרצון, אולי הייתה שאלה מלכתחילה. אז לפני שיש לך שליטה... ולכן כשהוא התחיל לשאול את השאלה,
הוא אמר, תראה, מצד אחד אני שולט על הרצון שלי, ומצד שני, ואז הוא התחיל לשאלה, ואמרתי לו, אבל אתה הבנת את הצד הראשון? אם היית מבין את הצד הראשון, היה שאלה על הצד השני, נכון אמרתי לו את זה? זה בדיוק הסיבה, כי אם הוא באמת היה מבין שהוא שולט על הרצון, אז הוא שולט על הכל. אז אם אתה שולט על הכל, אז אין שום שאלה נוספת. אני רוצה להפסיק לרצות, זה כל העניין. אבל אתה גם שולט על הרצון, אתה יכול להחליט אם לרצות או לא. לא, אני לא שולט על זה. אם הוא באמת היה מבין מה הכוונה שולט על הרצון, מבין, חווה, מרגיש, הוא היה מבין שכל האוטפוטים הוא נמצא לפניהם. אתה נמצא במקום הראשון בשרשרת האירועים. שעדיין רוצה.